מני, בוקר טוב. שמענו שאתה שף רציני פה בעיר, ובאנו לעשות פה תוכנית, כאילו, לראות מה מתבשל. מכיר את התוכנית הזאת? מה מתבשל? תוכנית שנקראת מה מתבשל, מה מתבשל עכשיו? לא, זה לא עניין, זה... אל... לא, ברצינות. זה תוכנית כאילו שאתה אמור להסביר בעצם מה אתה מבשל, מה שמת, אני לא יודע. שמתי רוטב לשקשוקה וביצים. מה זה רוטב לשקשוקה? זה רוטב מוכן לשקשוקה? ברור. אין פיתה על הגז? לא, לא אצלנו. אז רגע, מה איזה טיבול שמת ב... באמת, תעזוב אותי. נו, מלך, רוב. ועכשיו התוכנית בוקר, שמשונית לאילן. נפתח את הבוקר עם תוכנית ערבית, איך השקשוקה מצליחה לכל ערבי שהוא קם בחמש בבוקר. יש לנו פה את מני, שבערבית קוראים לו מנואל. ערבי מסוג ב', מג'דלה פיל ב', שהוא בעצם ערבי סימפטי, אבל הוא בשלן די גדול. ידוע לשמצה בהכנתו של בשרים, בשרים, לא? כבשים, בשרים, על האש... יש פה תעתוע, אני רואה, אז אנחנו רצינו לשאול אותך פה בתוכנית בוקר שלנו, למה בדיוק החלטת? מני, אתה לא יכול זה, לברוח באמצע התוכנית. בן אדם הערמומי. ברח מהתוכנית טלוויזי. נו, בגלל שאנחנו פה בתוכנית הבוקר, אנחנו נראה מה מני עושה פה במזזה. בן אדם הערמומי בעיקר, שלא אוהב לישון בלילה. עכשיו נעבור לכתב. מצלם לי את הקרחת. מני אחי, שאתה תהיה בן 70, ותראה את הסרטונים האלה שהיית כזה ערמומי, מכין שקשוקות. אחי, אתה תגיד לי, וואלה, ככה שיחקת אותה. שקשוקה תיעודית. עכשיו אני רציתי פשוט לשאול אותך שאלה. רוב האנשים מכינים את הרוטב קודם, ואז, כשהוא מתבשל, הם שמים את הביצים. למה החלטת לשים אותם ביחד? יש לזה כאילו... זה מסורת ערבית. נו. נחשתי מהבן. אבל אתה טורקי. אתה ערבי. אתה טורקי אבל. טורקי ערבי. מה זאת אומרת? יש לך פספורט ערבי? בוא, אנחנו מסיימים את התוכנית שלנו בזה הרגע. הגיע הזמן.